מרביץ פשוט, לא? תומר במדורה זה יעבוד. איפה אתה? מה? פלסטי. וואי! פתאום פלסטיק מורגש, גם. פתאום ש... אפשר עם תקקי. חלום חיי. מה זה? ניסית לראות בי המניאק. לא. אתה לא דימה? Oh shit boys! Oh shit man! דימה, מה הבאת? Oh shit boys! או שיט! למה אני? מה קורה פה? מה קורה פה? הוא הורס את המדורה! הוא הורס את המדורה! איי! למה אני? איי! מה בא עליי? מה השלב? איי! מה השלב שלו? דימה, חתיכת מניאק! לא הבאתי אותו אחי, הוא התחיל פתאום לרוץ עליי משום מקום. טוב, אני מת. איי! רוץ! חיבנתי. אוי אחי, הוא כמו זה מהפיראטים. אחי, הוא חיבה את המדורה. אני לא רואה יותר. אלק אופק. איי! למה אני?